האם נחוצה רפורמה בחוק? אני חושבת שנחוצה רפורמה, אני חושבת שסביב העניין הזה יש הסכמה מלאה. השאלה הגדולה היא איזה רפורמה? כשרוצים לבנות בארץ, וזה לא משנה אם מדובר בבניית בניין, שכונה או כביש בין עירוני, הבנייה צריכה להיעשות בהתאם לסטנדרטים שקבעה המדינה. כיום, השילוב בין תכנון אזורים שונים נעשה על ידי מערכת של ועדות היררכיות שתפקידן לאזן בין צרכי הציבור. הבעיה היא שמנהלת התכנון לא השתנתה מהותית מאז שנות ה-60, והיא סובלת ממחסור בכוח אדם ומיתת ייצוג של מגזרי אוכלוסייה שלמים. אפשר לזהות היום שתי גישות מרכזיות להתמודדות עם המצב. האחת היא לקצר את תהליכי התכנון על ידי יצירת ועדה אחת שתציע תוכנית אחת לכל המדינה. ההצעה השנייה היא לחזק את מנהלת התכנון, לאיישה באנשי מקצוע חדשים ולהוסיף לה יעדים כמו תכנון סביבתי ותכנון חברתי. בואו נראה תחילה מה הציעה האדריכלית דינה רצ'בסקי, ראש מנהל התכנון לשעבר, כשיועצי ראש הממשלה דרשו בהצעתה. תראו, עכשיו זה היה לפני כבר יותר משנה, יש משבר כלכלי, אני מכירה הרבה אדריכלים שמחפשים עבודה. יש לכם הזדמנות פז למלא את המערכת באנשים מוכשרים וטובים. איך לא מחזקים את מוסדות התכנון? לא הם אמרו לי. עם הצעות כאלה, ראש הממשלה יזרוק אותנו מהחלון. למה הממשלה לא פתחה את הרפורמה לדיון ציבורי? הממשלה עשתה את זה במחשכים מהסיבות שלה. מי שירוויח מהעניין הזה זה מי שידע להתקשר או עם הרשויות המקומיות או עם הממשלה בתהליכים מהירים, הון שלטון מה שנוהגים לקרוא, ויוכל להעביר תוכניות מהר ולממש אותם מהר. בגלל שהממשלה התירה רק 21 ימים לקבלת התנגדויות מן הציבור, התארגנו גופים אזרחיים שעוסקים בתכנון לפעולה מהירה. בין היתר, הם התכנסו לשימוע ציבורי בכנס חירום שהתקיים בארבעה ערים במקביל. הכנס נועד להציף את הבעיות שתמונות ברפורמה. הקושי בנושא של התכנון הוא שכל טעות תכנונית חיים איתה, אני לא אגזים אם אני אומר לנצח. התכנסנו לאור התהליך המדהיג מאוד של הרפורמת התכנון והבנייה שבנימין נתניהו מקדם, שבעצם היא תהליך מאוד פשוט, הוא לא מסובך, של הסרת האחריות של המדינה והפקרת התכנון לטובת השוק החופשי. ההתייחסות הסביבתית, ההתייחסות החברתית בתכנון מפריעה למי שעצה דרכם להתאשר על חשבון הציבור ולמי שרואה בפיתוח את מסעת הכל, מסעת הנפש. העיקרון שמושל ברפורמה הזו נקרא תוכנית אחת בוועדה אחת, שהמטרה שלו היא לאשר כמה שיותר תוכניות וכמה שיותר מהר. חוק שכולו הולך לכיוון של תוכנית אחת בוועדה אחת כעיקרון בכל מחיר, הוא חוק שהמהירות בו באה על חשבון האיכות. הרפורמה מחזקת את המקומי על חשבון המחוזי, את התכנון קצר המועד על חשבון התכנון ארוך הטווח, את הפוליטי על חשבון המקצועי, ואת האינטרס הכלכלי פרטי על חשבון האינטרס הסביבתי הלאומי. כדי למנוע שחיתות והכפפה של התכנון בארץ לגחמות פוליטיות של הממשלה, צריך לשמור על המבנה ההיררכי של מנהל התכנון. אבל שימו לב למה שמוצע ברפורמה הזו. יש נציגי ציבור, אין נציגי ציבור, לא מינו אותם. שני אנשים ועוד היושב ראש יכולים לקבל את ההחלטות, בתנאי שעברו 15 דקות מזמן המיועד לתחילת הישיבה. עד כמה מהר אנחנו רוצים שבנייה בלתי הפיכה תאושר? ומה עם רפורמה שתציב חזון חברתי שנועד לצמצום הפערים בישראל? בג"ץ אפשרה הערכה מסוימת של הדיון הציבורי. המאבק על דמותה של המדינה נמשך.